ההיסטוריה מדברת על יתרון ברור מאוד של מכבי חיפה על מכבי פתח תקווה, אבל מכבי פתח תקווה ניצחה את מכבי חיפה פעמיים. עכשיו זהו, אלו לא מצליח בפעם הראשונה מול טוואטחה, אבל כדור טוב בפעם השנייה, בן דיין בתוך הרחבה, לא במצב של ביתה. עכשיו הוא מחפש את המסירה, והכדור הזה עובר גבוה מעל השאר, הזדמנות מצוינת לדיין. אתה הולך עם זוג נעליים אחר, בינתיים קאבה הולך לעבר השאר, סטויקוביץ' לוקח, אבל זה לא שיפר כל כך את המצב שלו. אולי זה הפנדל שהחמיץ בבאר שבע והוא לא התאושש ממנו. הנה שכטר לוקח את הביטה, טוב, חזק, אבל הידיים של ניצן. קמר מחזיר את הכדור לראיוס, בניון, שוב תנועה יפה מאוד של אתר ללא כדור. קמר, הנה בא הכדור אל אתר, וזה הולך החוצה. נגיעה האחרונה ששחקן פתח תקווה, שהצטמצמו קצת הפערים. ראיוס שם לוקח את הביטה לעבר השאר, שכטר אוסף את הריבאונד, מקפיץ את זה, ואלירן עטר רק מסתכל, הוא לא דוחק את זה פנימה. אלירן עטר עם הכדור עדיין בתוך הרחבה, ועכשיו טוואטחה, ראיוס, כאן יורה לידיים של ניצן. אבל באי צדיון סמי אופר סוף סוף מקבלים מכבי חיפה עם קצת כדורגל וכמעט שערים. כן, אנחנו רואים את הביתה הנהדרת של ראיוס. ראיוס, טוואטחה פעם קצר לאתר, אתה מחזיר לו, טוואטחה נכנס טוב מאוד, טוואטחה עדיין, אבל על סף הביתה הוא מאבד את הכדור. בניון, ראיוס, זה הלך על המסגרת, וניצן מצדיק את כל הסופרלטיבים שחילקנו לו בתחילת השידור הזה. ראיוס משאיר את הכדור לשכטר, פס בועט, הכדור משפשף את המשקוף. אתר לקמרה, ממש לא מגיע, ונגמר. וכמה חבל שככה נראה הכדורגל הבכיר שלנו. קוראים לזה פלייאוף עליון, קוראים לזה מאבק על אירופה, אבל מכבי חיפה ומכבי פתח תקווה השתתפו היום במופע חלש מאוד של כדורגל.